דנה, בוקר טוב. איפה אנחנו? מקום למקום. אבל הספקנו לראות חיים. איזה? דיקית? יפה? היא ברחה לנו. חשבנו שיהיה פה מים, אבל אין פה מים. יש פה רק חול רטוב. עכשיו מצאנו באמצע שום מקום רפקה ורישיון נהיגה. אנחנו מחכים את האנשים. כי המשימה שלנו עכשיו זה לראות את החבר'ה שאיבדו את זה ולהחזיר להם את זה. נראה לי אנחנו רואים אותם. הם רואים כבר חבורה של אנשים, אבל זה לא שלהם. אז נראה לי אנחנו רואים אותם. אני חושבת ש... אופה, הייתה בחולצה בצבע טורקי. אוקיי.